חתול! עץ! גבינה! פיצה! רוצים לדעת מה הקשר בין המילים האלה? כדאי לכם לשאול לסרטון. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים וכל יגיל אתכם שוב יגאל מיגאל סמטוי וסיגאל בארץ התעצועים ביטה ימלך. ויש לנו עוד משחק גאוני של חברת גאוני, משחק כיפי מהיר, קל בטירוף להבנה, מאוד לא פשוט למשחק. המשחק הזה דורש מכם דיוק ומהירות חברים. אז שמו של המשחק זה באמת טאקו חתול עץ גבינה ופיצה, ואנחנו הולכים תכף ללמד אתכם איך משחקים. אוקיי? הרעיון מאחורי משחק הוא כזה דבר. אנחנו, כל אחד בתורו, תכף אנחנו נחלק את הקלפים, לוקח, שם הקלפים שלו קלף, אומר, הראשון אומר טאקו, השנייה תגיד. חתול. אחר כך. עץ. שימו לב שכל פעם שאנחנו שמים קלף, כתוב עליו משהו, פיצה, עץ, טאקו, רק עם מה שאמרנו. מתאים לקלף שהוא באמת, נגיד הייתי מוציא עכשיו טאקו, והייתי אומר טאקו, ויש פה קלף טאקו, מהר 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 צריך לשים את היד על הרמת הקלפים, כי מי שאחרון הוא זה שיקח את הקלפים. אבל הצלח במשחק זה מי שנשאר בלי קלפים, אנחנו לא רוצים לקחת קלפים, אוקיי? אז אם, מתי לוקחים קלפים, אוקיי? אם קודם כל שמתם אחרונים את היד, נכון? אז הוא זה שיקח את הקלפים בהרמה. אם אמרתם סדר לא נכון, נגיד אני אומר טאקו, והיא צריכה להגיד חתול ותגיד בטעות עז. אז היא צריך לקחת את הקלפים, כי זה תמיד טאקו, חתול, עז, גבינה ופיצה. אם מישהו עושה כמעט בא לקחת בטעות מלחץ, מיד לוקח את הקלפים. או אם שהוא לוקח והקלף לא נכון. נכון, גם אם הוא קופץ כשזה לא הקלף הנכון. בקיצור, זה הדרכים לקחת את הקלפים. ועוד משהו כזה, אני רוצה לספר לכם שיש שלושה קלפים מיוחדים. יש גורילה, בונה ולוויתן. הלוויתן הוא בעצם חד קרן. אם למשל יצא לנו גורילה, מה עושים? ואומר לשים את היד, אוקיי? אם יצא לנו בונה, עושים. ואם יצא לנו חד קרן, עושים. עם מחיית קו, חברים. אוקיי? מי שאחרון שם את היד, מפסיד. מאוד קל להבין. זה כל החוקים של המשחק. אוקיי? בואו נערבב קלפים. עכשיו, המשחק הזה מתאים בין 2-8. שחקנים, אוקיי? אז יכולים לעשות זה ממש במסיבות, וכל אחד מקבל, אם אנחנו משחקים עד 5 שחקנים או עוד 6 שחקנים, אפשר לקבל כל אחד 12, כן? כי יש סך כל 64 קלפים בחפיסה. אבל זה סיבה של 8. נכון. אז כל אחד מקבל פחות. יאללה, 12, קדימה. 1 טוב, מתחילים מהשחקן הצעיר ביותר, שימו לב. צריך לשים מהר, הולכים עם כיוון השעון, בלי לקפוץ סתם ובלי לפספס. קדימה איתי. טאקו. חתול. עז. אוקיי. וגם מי שמסתכל לפני. כן, אין לי להסתכל, אין, כי לא קיים כזה, לא מסתכלים לפני. עכשיו אני לקחתי, אז אני ממשיך. יאללה. טאקו. חתול. עז. גבינה. פיצה. טאקו. סיגל לקח את הקלפים. אה, נתתי לעצמי מכה בראש. לא לשכוח, שישמעו את הקלפים. סביב ייקח את לחבילה, לא באמצע. יאללה, סיגל. טאקו. חתול. לא, די. תתחדשי. תודה. כן, אוקיי. אני שוב פה מתחילה? קצת סטייה. טאקו. חתול. אז. גבינה. פיצה. טאקו. חתול. אז. סוף סוף. הגיע הזמן, לא? באימונים אני הייתי מנצח כל הזמן, מה קרה? אני מתרגם פה קרב אמיתי. טאקו. לא עשיתי! נו, תמשיכו! לא משנה, הוא כבר לגמרי. איתי. טאקו. נכון. לבריאות. תודה. טאקו. חתול. תודה. לא! לא לקפוץ. אדומים! זה מכובד. טאקו. מה? חתול. אז. גבינה. פיצה. זה שעושים יותר מהר. טאקו.
די, אני מפסידה. נשארו לי שני קלפים. אומייגאד, בקצב הזה הוא הולך לנצח. חייבים לעצור את רבא. חייבים. וקאקו. חתול. לא עשית. לא עשית? אז לא, מה זה משנה? אני לא כל כך אספקת. אני מעריך את הכנות. הנה, אני תרחיק אחורה שאין יותר מקום. וקאקו. חתול. איתי יצא במשחק. יש! כל הכבוד איתי. היום הוא לא יפסיד, זה פעם. יאללה, נעשה טיפונת ואז פשוט נחלק את הקלפים עוד פעם. אוקיי. אני לקחתי. טאקו. חתול. עז. בינה. פיצה. טאקו. צודקת. בבקשה. לא! זה בכלל. טאקו. היד שלי! אני פשוט דפקתי לעצמי על המצח, כל זה אידיוט. יאללה, בוא נתחיל משחק חדש, איתי, כל הכבוד. אוהבת לי, אני... למרות שצריך לשחק עד הסוף, אבל בגלל שזה שניים זה ייקח מלא זמן. אז אנחנו רוצים פשוט לעשות בכל זה משחק. אני עשיתי לעצמי... בגלל שזה שלוש. עשיתי לעצמי זעזוע מוח, חברים. אם ראיתם, פשוט דפקתי לעצמי במצח, כמו לא יודע מה. סתם, פשוט כי היד השנייה הייתה עסוקה, אבל רציתי לעשות כיף. אני מתחיל. יאללה. טאקו. חתול. עז. בינה. פיצה. אתה לוקח? זה נחשב, כן? בטח זה נחשב. זה בכוונה ככה. כן, זה נראה כמו הבונה. או גוריל. תהיה, תהיה. טאקו. חתול. עז. צודק. גבינה. פיצה. די! זה אני ששמתי ואז החלקתי. כך. זה אני שלי, כי אני שמתי ואז החלקתי. כך, נגמר. טוב, ויאללה. יאללה, תשים. אני אמור לנצח. טאקו. חתול. די! יגיע הזמן. לא, לא יגיע הזמן. טאקו. חתול. די! אה, הוא חושב שהוא מנצח, אה? כך. טאקו. חתול. עז. גבינה. מה זה איטית? אני עוד התלבטתי. אבא מנצח, צריך לקרוא טאקו לנצח. חתול, כן, אמרתי נכון. אבא, לא משנה. קח את הקלף, בקיצור, להתראות. נתקעת. טאקו. יש! אני רוצה להיפטר מכל ה... בונים האלה. יש הרבה מוזרים. טאקו. חתול. עז. גבינה. פיצה. דומי! זה הקטע של המשחק. יש. טוב, שוב. יאללה. יורד, יורד. טאקו! מה יהיה? אני שם משהי. אני חושב שהיא באה לפניך, באמת, ככה אני זוכר. טוב, לפחות זה יפה. מאיפה? לא, יש לי ראש גדול, נשים, זה שלך, כך. איתי. טאקו. חתול. עז. בינה. פיצה. די! ככה, ילד, מתנה. תאכל פיצה. יש, אני אוהב פיצה. מי לא? אני לא ככה. מוזרה. טאקו. חתול. עז. אבל זה נראה כמו בונה הזה. הקוקראץ'. טאקו. מהר, יאללה. קצר. חתול. עשית ככה. תופסתי את הרבה מהרבה. טאקו. די! ככה, זה קלף אחד, רק לך קלף. יאללה. טאקו. נכון. חתול. עז. יש! הוא בהתחלה עשה יוניקורן ועדיין הספיק. אבל זה גם... מי שמע את הפינק?
אם עשיינו סיבוב שלם, עדיין ממשיכים עד שאחד מתבלבל. בטח. ו... סיגר. טאקו. חתול. זה קלפים עצבניים, ככה מבלבלים. טאקו. תוג'י! דו! סיגל, סיגל. חשבת הפסדת, אה? כן. טאקו. חתול. אז... לא ראיתי, אני לא ראיתי את הקלף. סליחה. זה היה שלך. פעם לא. נשתדל, יאללה. טאקו. חתול. אז. בינה. סליחה, סיגל. רגע, זה משחק מצחיק. טאקו. חתול. אז. גבינה. פיצה. טאקו. אף, זה קרה רבה. זה עוד יחסית חלש. מה שסיגל חטפה ממני היה ברמה אחרת לגמרי. לא, זה בסדר. יאללה. טאקו. לא, לא הספקתי, אני עשיתי גורילה. או. מה זה, סנאי? בונה. מה זה? טאקו. לא, סיגר עכשיו. טאקו. חתול. שזה נתקע לו. אני תוארתי את, לא? טאקו. חתול. לא! אבא, סליחה. יאללה. טאקו. לא זה אני. לא זה ציגן, פגע לי פה. דבי. טאקו. חתול. אז. בינה. פיצה. אוי, עכשיו, אוקיי, איתי. טאקו. נכון. חתול. אז. יש! הוא עושה בכלל? כן! טאקו. חתול. טאקו. חתול. אז. נכון. ארבון. כל... טאקו. חתול. אז. בינה. יאללה, עכשיו מגדירים קצב. יאללה, טאקו. חתול. לא, חשבתי שזה בונה. חשבת. סטייטה. ואחרון חביב להיום, ו... טאקו! חתול! אחי, רוסה גורילה! עשיתי ככה! רוסה גורילה! רוסה גורילה! צריך מישהו שתמיד יסתכל מהצד על המשחק הזה. כן. טוב חבר'ה, כפי שאתם רואים, משחק הזוי, כיפי, מהיר, בטירוף. וזהו, אני נהניתי. קל להבנה, כפי שאתם רואים. יוצאים קצת עם ידיים אדומות בסוף. תראי את היד שפצצתי לך. תראו, תיקן ולא לשחק עם חבר'ה גדולים שיכולים להוריד לך. היה לי שיטה. מה, לפוצץ? לא, היה לי שיטה, יד ימין בשביל לשים ויד שמאל בשביל לשים את הקלף. בסדר, חוקי לגמרי. אז חברים, צפרו לנו בבקשה בתגובות מה אתם חושבים על המשחק, הטאקו! שכחנו לקחת את הקלפים. אז מה אתם חושבים על המשחק? טאקו! חתול! וינה! פיצה! תרשמו את הכל בתגובות למטה, חברים. תרשמו לערוץ המדע לרשומים, כי רק כך תדעו שיוצאות סקירות חדשות. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטוי! וסיגל בארץ הצעצועים! ואיתה מלך! תודה שאתם איתנו וניפגש בסיקור הבא. תודה רבה לגאוני! ביי!